טוב, אז אני משחק בפורטנייט. צילמתי סרטון, אבל הוא נמחק. וסליחה שאני ככה מתחיל את הסרטון. פשוט צילמתי סרטון, הוא חוזר והוא נמחק. כאילו שהייתי בלובי. אז צילמתי. אז שלחתי מיקום ליד העיר, מי שמכיר את המיקום הזה. יאללה. יש פה איש שהוא מכוון עליי. יש פה פצצה. ולאולי אני אזרוק עליו את הפצצה. בום. אוקיי, יש לי עוד פצצה אחרונה. בום. לא, אין לי רובה. אין לי כלום. טוב, מה יש פה? לא, למה יש פה רק... טוב, אני יכול להרוג אותה די בקלות. למה יש פה שתי אנשים דווקא? אחד מת. 2 מת. אני מתערב בפורטנייט. 2 קילים זה די... טוב. מה זה? לא צריך. אני יכול לקחת... רגע. אני יכול לקחת אחד כזה. תראו איך אני קופץ גבוה. יאללה, בואו נפתח את זה. יאללה, בואו נפתח את זה. חצים. ירקות אולי יעזרו לי. בואו נראה אם יש משהו. זה לא. טוב, זה גם לא. לא, יש פה משהו. כן? יש לי את זה. זה. ולא. יש פה תיבה למעלה. אז האנשים עכשיו שהרגתי הם היו גרועים. יאללה, אני מוכן. אני מוכן להתקפה נורמלית. אני רואה שהם שברו חצי. מה זה? לא, אני צריך. לא אמור להיות פה תיבה. לא אמור להיות פה גם תיבה. אני יודע איפה תיבה. הנה, איך ידעתי. יופי. יש איזה אופנוע? כן, מולי. יאללה, אני הולך לעיר. מה זה? לא, מה אני עושה? לא. יש לי רעיון. את זה אני אוציא, ואת זה אני אקח. יופי. אני לא צריך אופנוע, יש לי את זה.
והיא חושבת שהיא יותר טובה ממני, שהיא יורה בי עם אקדח. יודעים מה? אני לא אקח את זה. לא, אני לא אקח את זה. פתחו פה את הדלת מישהו. טוב. או שאני אלך לבוסים. יאללה, בואו נלך לבוסים. אוי, סליחה, נפל לי הטלפון. לא, רגע, יש פה מישהו. פחדנית. איפה היא? הנה. היא מתה? לא, היא לא מתה. פחדנית, איפה את פחדנית? איפה הפחדנית? די, בא לי להרוג אותה. היא פה? לא. לא מאמין. איבדתי את הפחדנית. יש! הנה! בום! בום! טוב, נו, די למשחקים האלה, די. כמה חיים יש לך? מה זה? חבר'ה, תהיו טובים, 4 קילים, מה זה? סתם. מה זה הרבה זה? סתם. כן, אני רואה את הזמן פה. איזה דפוק אני שירדתי בבוסים. תפסיק כבר זו. אבל עשיתי בטוב שבאתי לעיר. כבר יש לי מפתח אחד. אני יודע איפה יש זה. הנה. אני אקח. זה לא. אין לי מה להחליף את כולם. פשוט אני אקח. כן, אתם חושבים שאני פרייר. אבל אני חושב שמישהו פתאום יבוא ויפתיע אותי, ואני סתם יבזבז זה ריק. מה יש פה? כלום. יאללה. אני מבין שמישהו היה פה. אוקיי. הוא לא פרייר. יש מישהו פה. אני עומד לכסח אותו.
יודע מזה שיש פה בור. איפה? פה? אוקיי, אני רואה שהוא פתח את התיבה הזאתי. הוא פתח אחד מפה. הוא טוב. אני אומר אותו. תפסיק כבר לעקוב אחריי לכל מקום אתה. אני רע בך. זה מטופש. וואו, איזה נחיתה. אוקיי, ראיתי שם מישהו. זה נראה לי היה בוס. רגע. אוקיי. אז כמו שם. סליחה, עוד פעם נפל לי הטלפון. נו, רגע. אוקיי. אז כמו שאמרתי, היה שם הבוס. אני עולה למעלה, נבדוק איפה הוא. ראיתי אותו ממש פה. ממש פה. איפה שאני פה בדיוק. ממש פה. נשאר ממש פה. פה הוא היה. איפה הוא? זה לא היה מישהו. כאילו זה לא היה בוס, היה מישהו אמיתי. יו! לא מאמין. אם קודם... חשבתי שהיא הרגעתי. ושלא זה הרג אותי. אם הייתי הורגת חברה שלו, ואז אותו, הייתי הורגת את שניהם ביחד. אז לצערי מתתי. יאללה, משחק מחדש. רגע, הנה. אמא, שקט. מה זה? התחלתי. לא את זה. השחור, לא את זה, זה לא מתאים. זה לא יפה ככה. שקט, מה? בוא ננחת. אולי בוא ננחת בבית הזה. לא, איזה רען טיפשי. בוא ננחת פה שוב פעם. ואולי נקבל גם 4 כלים כזה. יאללה. אני רחוק מדי, אני שם את שנייה. או שאני אלך ישר למכונה הזאת. הנה.
קיבלתי מפתח. כי אני אקח ירקות ליתר ביטחון. אבל זה אני לא צריך לו. הנה את זה. יש לי רק אור אחד. בוא ניקח את זה. בוא נחליף אותו בזה, כי יש לנו שתיים כאלה, הנה. בוא נחליף בזה אולי. מה זה, סנייפר? אני מחליף את הסנייפר הזה לזה. יו, חשבתי שזה... יאללה. מה זה? אני לא צריך, יש לי את זה. הטבעה הזאת לא הייתה אמורה להיות פה. אוקיי. ידעתי שיש כתיבה. גם ידעתי שפה יש כתיבה. רגע, אני כבר חוזר אליכם. אוקיי, אז חזרתי אליכם. פשוט דפקו בדלת ולא זזתי לשום מקום ואני נעל להחליף. אוקיי. בסדר. קחו שיקוי מי שיש פה. קחו שיקוי מי שבעיר. אוקיי, זה לא היה בדיוק לעיר. זה היה לפה. חשבתי... לא פתחתי את זה כבר. שזכור לי, או יש פה תיבה.
פה יש תיבה. רגע, איפה זה? אוקיי, הנה זה. למה שיר? אף אחד לא מתעסק עם מישהו שיש לו סנייפר. אוקיי, חבר שלו בטח יבוא. נו, איפה חבר שלו? למה על הגגים יש תיבות? אוקיי, איפה החבר שלו? איפה החבר שלו באמת? לא פה. היה לו דברים גרועים באמת. אני לא צריך לקחת מפה כלום. אתם מבינים שעכשיו הוא צופה בכן? אני מחליף את המטה בזה. אני סתם זה של האנשים האחרים לא יהיה שיקוי משהו. איפה חבר שלו? ראיתי אותו שהוא היה בנוק, אז אמור להיות לו חבר, לא? הוא היה בנוק. אוקיי, גם של האחרים לא יש שיקוי. אוקיי, יש פה עוד שיקוי. מה אני אקנה? אין לי מה לעשות, אין לי מה לקנות, אני פשוט בורח מהזון. מה זה? היא רוצה שיהיה לי... למה רשום פה שזה נעול? אם בא לה להיות חבר שלי. את יכולה להביא לי זה? לא יודע. אבל יש לי מפתח. אני יכול לקנות אותך עם המפתח. לא מבין. הבוסים אמורים להיות פה. או שלא. טוב, אין מצב שהבוסים לא פה. אוקיי. כי תראו הוכחה. אם אני לוחץ ריבוע, זה לא מרשה לי כי אני צריך כרטיס. אוקיי, רק דיברתי על הבוסים. בוסים הם די טובים.
יכול נגדי? תגידו לי. מה זה? טוב, לא צריך את זה. זה החליק לי. מה החליק לי? זה החליק לי. את זה אני לא צריך. הנה, אמרתי לכם שצריך כרטיס בשביל זה. אמנם אני לא יודע מה זה עושה. מה זה עושה אבל? עוד פעם מישהו... אתם לא מבינים שאי אפשר להרוג אותי. לא, מתעסקים עם סנייפר. גם מקודם אמרתי את זה. לא. חצים. לא, רציתי את החצים. באמת היה לי ריבוע ריק. אולי אני אקח את זה. או שאני אחליף את זה במשהו. כמו הדבר הזהב הזה. לא יודעים מה, אני אחליף את זה בזה. אוקיי, יש פה עוד מלא כאלה. לא, רגע, שמעתי תיבה. אולי זה על הגג. כי יש מלא תיבות על הגג. אני שומע תיבה. בטעות ירידי. בא אליי מישהו. מישהו בא אליי, אבל לא אכפת לי. אני פשוט בורח. איפשהו. מי יורה בי? מי ירה בי? אני אסתממה ובוא נראה משהו יורה בי. אני חושב שזה היה מהכיוון הזה. כי זה הכיוון היחיד שיש בבית. אתם יודעים אם אתם עושים ככה ולוחצים, תראו פה איפה שאתם רצים, זה מגדיל לכם. רק עכשיו ידעתי מזה. מי ירה בי? אוי. אולי פה. אוקיי. נשלם את זה. לא, לשמה. נשארו רק עוד 12 אנשים.
קשה להם עם תיבה. תיבה. טוב, תחץ הזה. תתארו לכם, פתאום באתם ורואים את זה. טוב, אין לי סתם מפתח, אולי אני אחליף את זה בזה. לא. תראו את המפה כבר. איך אני פה ופה אין אנשים. שום... תראו בי. אני די בטוח שיראו בי. איפה אתה? איפה הוא? הנה. מה, יש פה עוד מישהו? אומייגאד. מי יורה בי? די, אוף מפה. מה אתה קשור? אוקיי, עוד פעם קיבלתי 4 קילים ונשארו עוד 5 אנשים. מה אתם אומרים? אני מקום ראשון. אוקיי, מי שנשאר אחרון אז הוא אומר שהוא טוב רצח. תראו כמה חיים יש לי. מה? מי הרבי? איפה הוא היה? מה? מה זה? יש לה סנייפר כזה טוב? היא הייתה בשלג. אומייגאד. טוב, תבינו, היא הייתה פה, ואני הייתי פה, נו. אז בואו. מקום שלישי עם 4 קילים, יפה, יפה. טוב, אז זה היה המשחק השני שלנו. ועכשיו אני צריך לצאת מהסוני. אז דברים, חברים, זה היה הסרטון שלנו להיום. מאוד מקווה שנהנתם. ונתראה ממש בקרוב. תנו לייק וסאב וביי.